חבר'ה יקרים, זאת לאה זוהר. תראו על חי איך עושים להוך אדום. איזה יופי. באים לצלם אותי אפילו מארצות הברית. באים לצלם אותך מארצות הברית? מארצות הברית. כן. שלחו לי אלבום. בטח, האותנטיות הזאת זה דבר שהולך ונעלם. תראו על חי איך עושים להוך אדום, נהדר ונפלא. זה כל השבוע הזה. עכשיו זה הסוד, המכסה מכסה את הסוד. כן, נכון. כל השבוע הזה. מהטבון. כל השבוע הזה, זה לא סתם. כן. לאה שלנו. כמה להוך את עושה כל יום? הרבה. מאיזה שעה את עובדת? משעה 3. משעה 3 בבוקר. אתם רואים, זה כל העצים שנקרא חטב. מאיפה את מביאה את החטב? מהפרדסים? עדי מביא. עדי מביא מהפרדסים, לא? כן, כן. אם נשארו פרדסים בכלל. זו הדורה? כן, שוטפים אותה, מייבשים אותה. זה לא פשוט, אבל. כן. זה לא פשוט. איזה יופי. זה עבודה. ככה נראית הדורה. ויש גם את הלוביה, כן? זה דורה ולוביה ביחד? לוביה, כן, לוביה, אתה יודע. לוביה לבנה, בקצה שלה שחור, אם אתה לא מכיר. אוקיי. זה לוביה. תמצא בחניון. הנה הלהוך שלנו כבר מגומר. אוי יופי. ככה ביד? אוי ואבוי, זה חם. אנחנו נאחל ללאה זוהר שבת שלום. נאחל ללאה זוהר שבת שלום. לה ולבן שלה עדי המקסים, עוזר לה כל הזמן. שבת שלום לכולם.